כן, כן, היינו עושים אותם עם הג'יפים, לא קל. אתה עוד רטוב, בכלל. לא, לא, לא. לראות כמוני, לשם. עכשיו, תן שמאלה, לא 4 על 4, עדין, עדין, עדין. יופי, יופי, איך שאתה, קצת תדרדר ותיתן מכה. כשאתה למעלה תעצור. זהו, תן מכה עדינה. עוד לא, עוד לא, עוד לא. אבל מה זה, תן לו שם קונטרל, שניים. לא, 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 אתה יותר... לך עוד לשם, הגגה שלך נכנס בדיוק לתוך הסלע. רק רשת, אחי, רק רשת. עלה בעדינות. אתה על הסלע, לא, אתה לא תעלה. פשוט. הוא פה על הסלע, הוא צריך יותר ימינה. יותר שמאלה. לא, אתה לא הולך. אתה לא הולך, רד. ככה, שבור רגע הפוך, הפוך, קצת שני. כן. תקרב מהסלע, תדרדר קצת. תדרדר, אתה לא יכול, אתה על הסלע. אתה צריך לעלות, תראה, לשם קצת, ואז להתחיל לבדוק. טל, אליך, עוד איזה חצי מטר אליך לפחות. יופי, סע איך שאתה ככה. לאט לאט, אתה צריך להתחיל לאט לאט לשבור לשם. למה? כי ככה יהיה לך יותר קשה. לא לחזור אחורה? לא, סע. כל פעם אני זרקתי אותו קצת. אתה עלית, סע. תן לו טיפה. יופי, ימינה, מצוין. עוד קצת. תן לו. בדיוק מה שקרה. תן לו. יפה, ישר. עכשיו ישר. רגע. תן לי לקום. תן לו עכשיו קצת קרה. אל תפחד, הוא צריך לרדת. צריך. זהו. עכשיו תן לו. עכשיו תן לו ישר למעלה. תן. עוד, אל תפחד. בסדר, תן לי קצת ימינה. תן לי קצת דרדר טיפה. למה אתה עושה פרצופים? זהו, תן לי עכשיו ישר בימינה. תן. עוד לברס? כן. טל, סולל לו את הגלגל לצד שני ורוורס. רוורס. זהו, עכשיו תסתכל מה אני אומר לך, תן לו ימינה את ההגה ותן מכה אבל. תן מכה, הוא יתאפק. עוד טיפה אחורה. אחורה. תן את ההגה, זהו, הגה אליי. כל ההגה. ותן מכת גז. טל, אתה צריך להתקדם עם הכלי שלך שם כי הוא לא יכול להתקדם. לירון, תזיז אותי קדימה. לפה. אני דווקא כן הייתי הולך פה. שמאלה קבוע. אני כן הייתי הולך פה. שמאלה. עצור, אחורה. אל תפחד, יהיה לך קטע שאתה תפחד, אני בא בצד. עכשיו שבור הכל שמאלה. נגיעה קלה. חדש. לא נעול. אתה נעול? לא נעול אחורה. אתה לא נעול מאחורה בכלל. אתה לא נעול מאחורה. הוא לא נעול מאחורה. טל, הוא לא נעול בכלל מאחורה. אתה לא נעול מאחורה. אתה 4 על 4? כן? אתה לא, הגלגל הזה האחורי הזה בכלל לא יסתובב. 4 על 4, שים עוד פעם, תשחרר ותשים עוד פעם 4 על 4. שים, הלאה, קצת שמאלה, חזק. אתה נוסע? זה נראה תמשיך. לא מסתובב לך הגלגל האחורי. אתה בלואו? או, עכשיו מסתובב. לא אמרת כלום. עכשיו מסתובב. רוורס, נכנסת, נו יאללה, תמשיך.
אל תפחד, זה עולה יפה. תן לו את הכל לפה. הנה, הוציא אותו. לא, לא, לא. חזרה את כל ההגה ככה, כן, עוד. חביבי אקסטרים, זה אקסטרים, מה? לא, הוא מחליק כל פעם מחדש, הוא צריך להסתובב. זה יסובב אותו המכה. הוא ייתן גז. לא יכול לעלות גז? אתה יכול לנסות. יכול לנסות? תנסה קצת. קבוע, לא לעזוב, קבוע. לא, 4 על 4? כן. עכשיו הוא בסדר. הכל צד. לא? צור. יפה. גרוע. לא להיכנס ככה. יפה. אל תעשה. לא, אתה השתחררת מהלואו. תן לו. רגע, הגלגל פה לא מסתובב לך. אבל הגלגל לא מסתובב לך, הוא לא דוחף אותך. זה נראה לך, זה נראה, הוא מחליט. לא, הגלגל עומד. טל, הגלגל עומד. אני חושב שאולי הוא ינסה מהצד ההוא, זה הכי טוב. תגיד, למה לא נוסעים ישר? עופר, תנסה מפה. זה גבוה. פה, עופר, למה לא ככה? ככה, פה, תעלו פה. רגע, פה. לא יכול לעבור פה. לא, זה הבעיה, הוא מחליק למטה כל הזמן. איך אני עשיתי? אני לא ראיתי, אני כאילו למדתי פה... אתה נאמן, נשאלת על הסצנה. הסתכל, שתראה את הגלגל שלו שהוא נותן גז. תן רגע גז, תסתכל אחורי. אני אומר לך, תעלה מפה. לא יכול לטפל, זה גבוה. לא, זה גבוה. תסתכל את הגלגל אחורי, תראה, חכה רגע, תסתכל. האחורי לא תופס. תקשיב, נראה לי שהראש שנשבר לו. הוא לא לחץ את הכפתור עד הסוף. הוא לא ישתמש מצליח. תראה בלם. תראה ונראה. נהג גרוע. זה מניאק. לא, יש לו, יש לך בעיה שם בגלגל. הגלגל הזה, הימני שלך, האחורי לא דוחף. תסתכל, עכשיו. עכשיו כן, אבל כשאתה מגיע ללחץ, אתה מגיע למסה, הוא לא... מה יש פה, אבן כאילו? אין לך קוראים שלו למטה עד הסוף. הכוח של הגלגל הולך יש, 4 על 4, נעילה אחורית, הכל. עופר, מה אתה אומר, מפחיד? זה מוסרט, שלא תגיד דברים כאלה. זה מוסרט, למה אתה אומר מפחיד? לא. עצור, זהו, אתה על אבן. אתה אמור עכשיו, כי יש לך אבן פה. אתה אמור עכשיו, רגע, חץ ברקס עד הסוף. סובב עכשיו אבן שמאלה הכי חזק. תשים רגל על הברקס ורגל על הגן, אל תעזור. עכשיו, תעשה. באוויר אולי לא דוחף, אבל. לא, אתה לא באוויר. אני בלואו, מה? שמאלה. אתה צריך עכשיו לברוח מהאבן. רגע, למה לא לעשות אולי ככה ישר? אני אומר לו מפה, הוא יכול לעלות, אני רואה פה כבר ספוגי תפולים. תעלה פה עם הסלעים. תנסה אולי מכאן. ככה, אני לא יכול לעבור באמצע. זהו, אני חושב אולי עם ה... משה. אני חושב שאם אני אשים לך... כאילו עם גלגל פה וגלגל פה, כאילו איכשהו. שים לו סלע, משה, שים לו סלע. גלגל על זה. את זה, תביא את זה לראות. איפה מוטי? איפה מוטי? מוטי, הלך מסביב. לא יכול לעבור, נכון? רגע, משה, את זה, משה, איתו פה, את זה אולי. אולי מפה עכשיו. תנסה רגע, עופר.